Bu ne edeyim Şamin Baganazı? Mazı bu? Gel ne oldu? Mazı en bu televizyon Baganazı? En mani rot bu televizyon. Etmol imo şti sama li arut hayladim. Amati la ima mat osa. Simi hadashot. Hadashot ze mishamem, ha? Mishamem ze to. Ima şeli omeret şeasu oti mishamum. Oti asu betaut. Ma zot omeret? Ze ma şeima şti kol man omeret şi mistaket alay. Taut, taut. אני נולדתי לדת עכוז. מה זה לדת עכוז? זה במקום שאתה יוצא מקדימה, אתה יוצא מאחורה. אז גם ערפאת היה לדת עכוז. למה? כי עדיין יש לו כתמים של חרא על הפרצוף. תגיד, מה אבא שלך עובד? אבא שלי הוא מאבטח בקניון. מה, אתה רוסי? לפחות הוא לא מובטל כמו אבא שלך. אבא שלי לא מובטל. אז למה הוא כל הזמן בבית? הוא עקרת בית. אבא שלי אומר ששרון לא עושה כלום חוץ מלאכול. אבא שלי אומר ששרון הוא ראש ממשלה גדול. בגלל שהוא לא עושה כלום חוץ מלאכול. שרון, מרוב שהוא גדול, נראה לי שהוא נולד בבית חולים, בדרך חזרה הביתה הוא נהג. אבא שלי אומר... שאביגדור ליברמן צריך להיות ראש ממשלה. אבא שלי אומר שאביגדור ליברמן צריך להיות מאבטח בקניון. תגידו, אתם חושבים שלחברי הכנסת יש זמן לראות טלוויזיה? בטח. ערפאת רואה ערוץ הילדים. בגלל זה הוא כזה ילדותי. אתם יודעים מה אריה דרעי רואה? מה? חוק בסדר. אתם יודעים מה איציק מרדכי רואה? מה? לגעת באושר. גם אמא שלי אוהבת שנוגעים לה באושר. ותמיד כשאבא שלי במילואים, היא שולחת אותי שבוע לסבתא שלי, כי היא אומרת שמרססים בבית. עלנה. תמיד כשמרססים אצלנו בבית, אבא שלי נותן לסבתא שלי לשמור על הבית. כן. כל הזמן זה קורה לנו. נכון. נכון. שמה? שאבא שלי... אתם יודעים מה קרה לי אתמול בבית? מה? אבא שלי תפס את אמא שלי עם השכן. גם אבא שלי תפס את אמא שלי עם השכן. גם אמא שלי תפסה את אבא שלי עם השכן. אני מה זה רעב? מה, אין פה מה לאכול בגן הזה? מה? אני לא אוכל בגן, אני עדיין יונק. למה? אתם יודעים איזה כושית אמא שלי? יוגב, אמא שלך בא לקחת אותך. יאללה, ביי. יוגב, אנחנו יכולים לבוא לאכול אצלך? כן, יאללה.